זה כבר הפך לריטואל, והלילה בחצות זה שוב קורה. אנחנו מדברים כמובן על מחיר הדלק שיעלה ב5%. ליטר בנזין בשירות מלא יעלה 8.05 שקלים, ובשירות עצמי 7.84 שקלים. כתבנו איציק זוארץ עמד היום בתור הארוך יחד עם הנהגים בתחנות הדלק שבאו למלא את המיכל רגע לפני שהתדלוק מכאיב להם יותר בכיס. תורים כאלה לא ראו כבר הרבה זמן בתחנות הדלק. גם מזג האוויר הקשה לא עצר את הנהגים הבאר שבעים שהגיעו היום לתדלק, שעות לפני שהמחיר מזנק לשיא חדש, יותר מ8 שקלים לליטר. באתי למלא לפני שמעלים את המחיר, בגלל שהמחיר מטורף החדש. אין מה לעשות. מה, זה יעזור אבל, אתה יודע? זה לא יעזור, זה ככה, זה יותר ככה... קצת להרגיע בעצמו, אבל לא פתרון לטווח ארוך. זה לא משנה, אז מילית טנק, הרווחת 50-100 שקל. מה מחר? מה מחרותיים? מלבד הבנזין, גם מחירי הסולר עולים הלילה, ונהגי המוניות על סף יוש. גם אין עבודה, גם יש הרבה מוניות, גם הדלק יקר, המדינה הזאת התחרפנה. 120 שקל, זה 16 ליטר. זה עוד שעתיים שלוש, זה נגמר. שיחת היום של הנהגים מהבוקר זה אך ורק על מחירי הסולר. נהגי מוניות השירות שהעלו את המחירים שוב ושוב בשנים האחרונות כבר התייאשו, להם לא משתלם להוריד מחירים, והנוסעים כבר כמעט שלא מגיעים. אי אפשר לעבוד בצורה הזאת. המחירים עלו בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות עד אין גבול. אנחנו מפסיקים לעבוד שנה או שבוע הבא, שיחפשו מי שיסיע אותם. אחרי שהכנסת דחתה את חוק הוזלת המס על הדלק, השיא שנשבר לא יהיה האחרון, בעוד מספר חודשים, כנראה שנתגעגע על המחיר של היום. לא יכול להמשיך ככה. עובדה, הקוטג' עלה חזרה, הכל עולה חזרה, באיזשהו מקום. נקווה שנתעורר.